מה קורה, בנות? בסדר? שלום, מחכים לך. תשמע? בסדר, אחי. כבר התחלת? מי מצחק? אי אפשר לסדר לי. חבורת הטועלים. אתה גם כן קראת לי, אני מת לעייפות. קצ'יק, אחי, אני מת לקחת את הכסף כבר, יאללה. אני יודע שאני אפסיד, אחי, זה בסדר. סבבה, תמיד אתה אומר, בסוף אתה לוקח לנו את הכסף, בוא נעשה לחיים. לחיים, חברים. שיהיה בהצלחה. כן, סיוון. מה עם סיוון? היה משהו? יש כיוון? למה? עזוב, היא לא רצינית, היא לא רוצה. למה? אבל אתה מסריח מהפה, אחי, זה למה. תפסיקו לרדת עליי כבר. פה אני מחלק. חרא של יום, הוא נופל עליי. מתחיל. אלכס השמאל. אני מבין שמתחילים כבר בגבוהים, סבבה. אין בעיה. טוב חברים, כולם מולי, נפתחו קופים. יאללה. יכולתי לנצח את החבר. תבלו. מצטער חברים, שלי. איכס, אני לא מאמין עליך, אחי. איזה ילד זבל, אחי, אני לא יכול. אתם מתלוננים, תאמינו לי, כבר לא כיף לשחק איתכם. אני מצטער שבאתי בכלל, תאמין לי. שלום. היי. מה קורה סימני? בסדר, מעניינים. מה שלומך? הכל טוב? כן, זה גם שלך. התגעגעתי אלייך. כן. רציתי לתפוס אותך, לא ענית לי וזה. תפסתי אותך. כן, עשיתי כמה דברים. סבבה. סתם רציתי, את יודעת, לא לשבת, לדבר רק אני ואת, כזה, לקוד כוס בירה או משהו בסדר. אני אביא את הפופקורן? סבבה, כיף. ראית את הסרט היומן מורכב? לא, האמת שלא ראיתי את הסרט, אבל אני מקווה שהוא לא כבד מדי כזה, אני לא ממש רוצה להיות מורכב בסרט. אוקיי. מה תשב? סליחה. סליחה. נראה לי שזה מתאים. אחי, אתה לא מבין איזה קטע דפוק. הקיבוץ הזה, יש פה מלא רעשים, אחי. איך שאני מגיע לך, אני מספר לך מה הולך פה. זה קטע ממש מפגר, אחי. כן, כן, אתה חייב לשמוע את זה. אני עוד 2 דקות אני מגיע אליך, ביי. הלו. לא, אני עייף, הרגע הגעתי. כן, היה לי פרח. מה גיי? מה קשור עכשיו? לא מגיע לפוקר. היום בערב לא אין מצב. טוב, אתה יודע מה, אני לא יודע, אני אדבר איתך יותר מאוחר, שמעון, תדע. כן, אני אדבר איתך יותר מאוחר. טוב, יאללה. ביי ביי. הלו. מה נשמע? כן. לא, סבבה, אבל... טוב, בסדר, מה, איך נדבר? צנני אותי, לא נדבר. כן. מה, אני אפגש שם? אצלי או אצלך? אצלך. טוב, סבבה, אין בעיה. כן, יש לי... אני חוזר אלייך עוד איזה חצי שעה, אני מתקלח, יש לי בדיוק במתינה. כן, נו, אני אחזור אלייך. נו, באמת, ביי.
מה קורה גבר? הכל בסדר? נו מה, נחתנו? יופי, נו מה, ברזילאיות, עניינים, שומע לך רק סיפורים, כל היום כותב לי. מתי אתה מספר? אחלה, יופי. אז היום בערב. כן, קפה אצלך. סגור העניין. יאללה אחי, נדבר, ביי ביי.